אני לא מוותר, אני לא מוותר, אני לא מוותר. אומרים לי מה לך עם מוזיקה של מיעוטים, שחורים, מזוינים, חמושים בעצבים, מסוממים, שונאים לבנים, יא גזענים, אני אומר להם מה יש? זו מוזיקת מחאה יש, בזעם זהה לך גם שמחה יש. ואין מקום טוב למחות בו מארץ האבות שבינינו כבר מזמן הפכה לארץ האופלות כמו חמוריד או בבלו בחלומות בספרדית עכשיו עברית הבלעדית על הבמה החשמלית ולגבי העניין עם השחורים בה זה נכון ש-B.I.G ודרה וסנוקר אבל הרפ כבר מזמן חצה עבר את הגבולות יש לי בבית תקליטים מפריז, מגרמניה ראפרים בהודו ובהולנד ובריטניה ועכשיו סוף סוף גם פה מתחיל הסצנה ואני לא מדבר הסצנה וגם לא שנה לבנות שיצאו לראות חיים במושבה ועכשיו רוצות לקחת חלק במהפכה שכמוני מתרגשת, רועשת כל עיר, כל